אביר שעינב ברם מנהלת את מרחב ירושלים ודרום באגודת שירות הטרור, אבל אף אחד לא באמת יודע מי זאת עינב ברם. יצאנו לשאול, גם לבדוק, שערו איתנו. תגידי לנו, מי זאת עינב ברם בשבילך? בכל זאת, אבל היא כבר 5 שנים בעמותה, משהו קטן, כמה מילים, משפט. זמנך, דקה מזמנך. מי זאת עינב ברם? עינב ברם. היא המנהלת שלך, אבל אביר. אז זה את לא רוצה לדעת. אביר, אבל נו, תגיד כמה מילים. 2 מילים. את לא רוצה לדעת, אז זה. אוקיי. מי זאת עינב ברם? עינב זאת המנהלת שלי, לא יודעת מה הקטע שלה, אבל היא כל הזמן רוצה שניפגש בביג באשדוד. אמרתי לה בואי ניפגש בבית שלי, בואי בבית שלך. כלום, רק בביג באשדוד, לא מבינה למה, מה הסיפור? לא הבנת? לא קלטת? לא, מה הקטע? למה יש שם את שלם. יש שם את שלם. את רצינית? היא פותחת וסוגרת את הישיבה שם. את רצינית? בגלל H&M? יואו, זו עינב ברם. שלום דוד. השם עינב ברם אומר לך משהו? אני לא יודע, פעם אחת היא ישבה פה, אמרה כל מיני דברים מוזרים. לא ממש הבנתי למה היא התכוונה. לא יודע מה היא רוצה ממני. אדרונה, בואי תספרי לכולם, איפה אמא עובדת? בירושלים. בירושלים? רק בירושלים? גם בתל אביב ובאשקלון. וואי, את יודעת הרבה יותר ממה שאני יודע. ומה היא עושה בעבודה? היא עובדת במשרד. רק במשרד? גם במחשב. יפה. תודה רבה, דרי. שוהם ברם. שאלה ספונטנית. את יודעת מה זה ספונטני? לא. ספונטני זה אומר שאת צריכה לענות מה שיולה יש לך בראש. אוקיי? בלי הכנה. שוהם, איפה אמא עובדת? בירושלים, באשקלון, בתל אביב, בבאר שבע וברכבת. ברכבת היא עובדת? לפעמים. ומה היא עושה בעבודה? היא עובדת במשרד שלה, היא מנהלת. אז עכשיו, אחרי שסוף סוף הצלחנו לתפוס את אביר שקצת התנגד להתראיין. פגישה עם עינב זה כזה... כן. אז איך הולך כזאת בשיעור אחר? מה, הכל טוב? וואלה, ואיך אתה מתחבר לערכים של העמותה? ואיך המצב בבית? וואלה, נחמד. מתי אתה מתחתן? מתי אתה מתחתן? כן. חייב לעבוד על זה. אוקיי, בסדר. ומה עם הישיבה? הכנת אותה כבר? מה יש לך היום? תודה אביר, תודה. מי זאת עינב ברם? עינב ברם זה המנהלת שלי. כל הזמן שהגעת אותי, יעקב, נסיך. בוא תראה, הנה, תראה. יעקב, מה העניינים? בוקר טוב. יעקב, שלח לי בבקשה. עוד הפעם. יעקב, מה העניינים? יעקב. ובסוף וכל הזמן נסיך, תסתכל. בוקר אור נסיך. עינב, שיהיה בהצלחה בתפקיד החדש, נסיכה. אני לא יודעת למה היא כזאת יפה אף פעם. טוב, תשמעי עינב, אנחנו מצטערות לבשר לך, אבל אחרי הבדיקה המקיפה שביצענו, עלינו לרשום לך כמה שלבים פשוטים להחלמה מהירה מהמחלה. אחרי
הבדיקה מקיפה. בואי נרוץ רחוק, תני לי רק כמה דקות להיזכר במקומות שאז היינו ילדים. לא טוב, כן, עכשיו באמת מי זאת עינב ברם? ימינוס הצרות, לתלות את התקוות כמו כביסה על חבלים, כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו את הנוף, ואת היית יפה כמו פרח שעשו. את יודעת לתת פידבקים כשלא עושים מה שצריך, אבל בצורה מאוד נעימה ואסרטיבית שגורמת לך רק לרצות ולשלוח את המיילים במהרה או למלא את הטבלאות ובכלל. תמיד כיף ונעים לבוא אלייך. אני אישית מאוד מחכה כל הזמן למפגשים שלנו ולסלט המעולה שאת מכינה, וגם בזה את דואגת שאני לא אשמין, שאני אוכל סלט. בקיצור, את בן אדם פשוט כל כך אכפתי ומעורר השראה, ואת מנהלת מדהימה. את באמת יודעת להוציא את המיטב ממי שאת מנהלת אותו. וגם כיף שאנחנו נשארות חברות ואת לא נעלמת לשום מקום. אני לא אתן לך, אני אמשיך לבוא לאכול את הסלט. וזהו, אני אוהבת אותך מאוד. טוני, אתה רוצה גם להגיד לעינבי? בוא, תגיד לה. שמח וממתקים. שמח וממתקים? פחות, אנחנו לא אוכלות ממתקים, היא אוהבת שוקולד מריר. אז תגיד לה שיהיה לך הרבה שוקולד מריר. בקיצור עינב, אנחנו מבטיחים לשמור לך על המרחב. אני יודעת שהוא הבייבי שלך, נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לשמור עליו, לגדל אותו, לטפח אותו, להעניק אותו, לגדל אותו לתפארת מדינת ישראל, ואני מבטיחה לך שאת תהיי גאה בנו. וזהו, אני אוהבת אותך מאוד מאוד. אופיר, עשי שלום לעינב. שלום, תעשו שלום. שלום לעינב, נשיקה. כמו כביסה על חבלים, כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו את הנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף כמו איזה שני משוגעים